הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו עומדים היום בעזרת השם בפרשת פנחס, עמודים פ"ה עד פ"ז, שהוא מספר 29. מאמר פגיעה היא ופיוסה ראיה מהמנה עוד רש למד חטא. אלא פגיעה, אומר הימים, היא הפיוסה, היא היא פיוסה. דחד יתר חתן לגבי קלה, לית אורך לחתן ליחדה בחלה, אלא בפיוסה. ולבטר, יאבד עמה לינה, והיינו, כי באה השמש. נמשיך על אותו קו שאמר רבי אלעזר. זהו ההמשך, מדברי רבי שמעון, סליחה, רבי שמעון שבא אמר אחרי רבי אלעזר. לעיל באות רשחת. אלא פגיעה היא דברי ריצוי, כי כשבא החתן, אל הקלה, אין דרך החתן להתייחד עם הקלה, אלא בדברי ריצוי. ואחר כך יעשה עם הלינה, דהיינו, יבוא לזיווג. והיינו, כפי הכתוב, כיווה השמש. עוד רשלמתת. עוד רשלמתת. אמר ראיה מהמנה, היא אחי, מאין הוא, כי באה השמש. דעה אורך, דרשה וכימוה, לשון כביה. והיינו כי באה השמש. אלא מאח האולפנה, מאין דמייחד בתתה. צריך בלילה למחבי שרגה. וביממה, לאהו אורך, דרבנן, לשמש מיטתן. אלא בלילה, אורך צנאה. ובגין דה, מתי דהתעבד לינה, כי באה השמש, דהתפני שימשה מעלמה. אמר ראיה מהמנה, אם כן, מהו כי באה השמש? כי בדרך דרש העמידו, אשר כי באו לשון כביה, זאת אומרת שהדבר נכבה, כמו היינו כי באה השמש, שהשמש שקעה, שנכבה אור השמש. אלא מכאן למדנו, מי שמייחד את אשתו, צריך בלילה לכבות הנר. ומה יעשה ביום? הרי אפשר לכבות את השמש. וביום, אין דרך חכמים לשמש מיטתם, אלא בלילה, בדרך צינה. ומשום זה, מתי נעשה הלינה? אומר הכתוב, כי באה השמש. דהיינו, אחר שנפנה השמש מהעולם, אחרי שקיעת החמה, אז אפשר לבוא בזיווג, בצנעה, ולא ביום. עוד רשמם. עוד רשמם. ובגינדה, אוף אחי דצריך להתקסיה מן שימשה. ואחי צריך להתקסיה מאילן מלאכין דאינון, מיצר הטוב מימינה ובכמה משרין ומיצר הרע. דאזי לשמאלה בכמה משרין. ובגינדה, בתר דעד הצפרה, אמר כאשר העם מסתרה. אשר העם מסתרה דיעקב דאבה איש תם. לא אבה אימי, אלא חיילין דמלכה ומטרוניתה. ובגין דה, ויקרא השם המקום ההוא, מחניים. אינון מלכים דיממה כתיב, כאשר העם מכנה אלוהים זה. וכד עתו מלכים דלילה, דהתכנסו בהודיה לנטרה לי, אמר ויקרא שם המקום ההוא, מחניים. ומשום זה, כמו שצריך להתכסות מן השמש, צריך גם כן להתכסות מאלו מלאכים שהם מיצר הטוב, שמימין בכמה מחנות. ומאלו מלאכים שהם מיצר הרע, שהולך בשמאל בכמה מחנות. ומשום זה, אחר שבא הבוקר, אמר כאשר העם, כי בלילה לא רעם,
ומצידו של יעקב, שהיה איש תם, שהוא קו אמצעי, לא היה עמו אלא המחנות של המלך והמלכה, שהוא קו אמצעי שבאים בזיווג. הנקראים מלאכים של יום הוא מלאכים של לילה. שום זה ויקרא שם המקום הוא מחניים. מחניים לשון רבים. דהיינו בית מחנות. בלו המלאכים של יום, שם של זירנפין הנקרא יום. כאשר העם מחנה אלוקים זה, ככה אמר. הנקרא יום. כי זירנפין נקרא זה. כשבאו מלאכים של לילה, דהיינו של המלכות הנקראת לילה, שנתאספו אליו לשומרו, אמר, ויקרא שם המקום הוא מחניים. למה? כבר ראה שיש מחנה נוסף, לא רק מחנים, לא רק מחנה של לילה, אלא בית מחנות. ואין להקשות, שהרי כתוב כאשר רעם, זאת אומרת, כאשר העם זה לשון רבים. אחר שחזר מלבן, אז אומר כי אין מוקדם ומאוחר בתורה. זאת אומרת, הייתה לו כבר את צורת הראייה הזאת ליעקב, לכן יכול היה לראות בקו אמצעי. כשרואים בקו אמצעי, רואים את שני הדברים. וכך, על האדם שעולה בקו אמצעי, לראות גם את החיוב וגם את השלילה. איך זה קשור לעניין הזיווג? שבזיווג צריך לראות את שני הצדדים ולהביא אותם לייחוד. כפי שאדם שרואה גם את הצד האחר של אשתו וגם את הצד שלו, יכול לבוא לזיווג אמיתי. אבל מי שרואה רק את עצמו, אז אם הוא גאוותן, הוא רואה רק את החיוב. אם הוא מדוכא, אז הוא רואה רק את הקורבנות והשלילה. והתאווה האישית. צריך לראות את שני הצדדים. רשמם א'. עוד רשמם א'. ובגין דצלותה היא קלה. הדר הוא דכתיב, איתי מלבנון, קלה איתי וגומר. התקרי אחה איתי, באורייתא דכתב, איתמר עלה. הנה מקום איתי. ובגין דהי התקרת מקום. בעל מדין, איתמר בה ויפגע. במקום וילן שם. בא לתרץ מה שבתחילה באות רש זין אמר אל ויפגע במקום ולת פגיעה אל הצלותה, אין פגיעה אל התפילה שעושה תפילת ערבית. ואחר כך אומר אל הפגיעה היא פיוסה לחדיית החתן לגבי קלה. אומר פגיעה היא הפיוס של החתן את הקלה שצריך לפייסה לפני שבא אליה. וזה שמתרץ ואומר משום שתפילה היא קלה. דהיינו מלכות. זה שכתוב, איתי מלבנון קלה, איתי וגומר. הרי שהמלכות נקראת איתי. ובתורה שבכתב נאמר עליה, הנה מקום איתי. מביא לנו את המובאות הללו, כדי שנראה שהמילה איתי מציינת את המלכות. הרי שמקום, כפי הכתוב, הנה מקום איתי, הרי המקום פירושו מלכות, כמו איתי. משום שהמלכות נקראת מקום בעולם הזה, נאמר בה, ויפגע במקום, וילן שם. במי הוא פגע אם כך? במלכות. ומלכות היא בחינת תפילה, פירוש, פרש בעל הסולם. כי ויפגע במקום פירושו שפגע במלכות הנקראת מקום ונקראת תפילה ונקראת קלה. אנחנו רואים פה שלושה מובנים למלכות, מקום, תפילה וקלה. ולפיכך הפירוש הוא שהחתן שהוא יעקב שהוא סוד זירנפין פגע ובעל הקלה שהיא מלכות הנקראת מקום. לכן אפשר לומר שפגיעה היא שתיקן את תפילת ערבית. כי תיקון תפילה פירושו גם כן ייחוד חתן וקלה. כי תפילה הוא סוד המלכות. ובעצם פירושים דבר אחד הוא. אז מה זה ויפגע במקום?
שתיקן תפילת ערבית או שבא בייחוד, שגרם לייחוד של זירן פין והשכינה הקדושה. הוא אומר, זה אותו דבר. איך זה אותו דבר? זה דברים שונים. לבוא אל אשתו ולהתפלל, זה לא דברים שונים. הוא אומר, זה לבוש של אותו דבר. בעולם הזה אנחנו יכולים לראות הרבה לבושים לאותו רעיון מופשט. רעיון הייחוד יכול להתבטא גם בין איש לאישה, יכול להתבטא בין חתן לכלה, יכול להתבטא גם בתפילה. אז למה זה בא בביטויים שונים? יש הרבה צדדים לאותו דבר. אפשר להרגיש את אותו דבר בהרבה צורות. למשל, כשאני אוהב את בני, פעם אני מביא לו מאכל טעים, פעם אני מנגן לו שיר יפה, ופעם אני מכין לו, מלמד אותו דבר תורה, וכולם באים כדי לבטא את האהבה. כולם באים לבטא את האהבה. אז זה אותו דבר. אבל אם כל אחד בא לעשות משהו אחר, לבטא רעיון אחר, אז הם שונים זה מזה. היכולת שלנו לראות שבעולם הזה יש פירוט, כמו הגוף, שהוא מפורד, הוא מבטא את רצון הנשמה בהרבה צורות. זה אותו דבר. פה הוא אומר לנו מה הצורה המופשטת של אותו רעיון והפגע במקום. והפגע במקום, אם כך, זה עניין של תפילה ועניין של איחוד, ציווג, רש מבית. עוד רש מבית. ובגין דה היא אמרת, מי יתענה לי במדבר מלון אורחים? דאבת רשו בפני עצמה ולאו עם אינון דקוואין לה חובה אימהון. בלה חתן דילה. ובכל שעתה דברנש מיצה לי דקות שבריחו אקדים ונתר לי ורזה דמילה והאיש משתהל לה ולית איש אל הקות שבריחו. הדר הוא דכתיב השם איש מלחמה ויהי הוא תרם קילה לדבר והנה רבקה יוצאת כגון ויצא כברק חיצו. ומשום זה היא אומרת מי יתנני במדבר מלון אורחים, שאז היא ברשות עצמה, ולא עם אלו הקובעים אותה חוב עמהם, בלא חתן שלה. ולמה היא רוצה להיות כך? מי יתנני מלא נורחים? ובכל שעה שאדם מתפלל, מקדים הקדוש ברוך הוא ושומר אותה. וסוד הדבר, כפי הכתוב, והאיש משתעלה, מה שכתוב ברבקה, באליעזר ורבקה, ואין איש אלא הקדוש ברוך הוא. זה שכתוב, מאיפה למדנו שאיש זה הקדוש ברוך הוא? השם איש מלחמה. והיה הוא טרם קילה לדבר, והנה רבקה יוצאת, כמו ויצא כברק חיצו. אז אנחנו רואים שגם פה זה סוד של זיווג. מפרש בעל הסולם. בלילה הוא זמן החושך. הוא סוד שליטת הדינים, שהוא סוד שליטת קו שמאל. ונודע ששליטת השמאל בלי ימין הוא חושך. גם אם יש אור גדול ותשוקה גדולה, אבל אם אין ימין, אם אין חסדים, אז אפשר לבטא את הרצון הגדול הזה. כי שליטת הימין של סוד אור חסדים הוא סוד אור היום. ולפיכך, צריכים להתפלל ערבית, והתפילה נועדה לזווג אותה, את המלכות. אם זה איראן פין שהוא סוד קו אמצעי, שאז היא משומרת מפני הסתרה אחת. שלא ימשכו ממנה שפע, דיינו שלא ישתמשו בתאווה, ממעלה למטה. וכמו שהלילה הוא שליטת השמאל מבחינת הזמן, כן המדבר שליטת השמאל מבחינת המקום. ועל כן הוא מקום, המדבר,
מקום נחש שרף והקרב. וזה שכתוב, מי יתנני במדבר מלון אורחים. דאבת רשו בפני עצמה. זאת אומרת, היא רוצה את ההשתוקקות שלה. לכן היא רוצה להיות מלון אורחים במדבר. דיינו בלילה במקום שהיא מרגישה את הממשות העצמית שלה, את הרצייה החזקה שלה. כלומר שהשכינה מצפה ואומרת, מי יתנני במדבר שהוא מקום שליטת השמאל? להיות בזיווג עם תפארת ויסוד הנקראים אורחים. למה היא רוצה להיות בזיווג איתם? במלון אורחים. כי אומרת, אני מצפה שתהיה לי השתוקקות גדולה. ועם השתוקקות זאת אני אבוא לזיווג. וזה סוד מלון אורחים. כי המתפללתי תפילת ערבית, מתקן אותה בזיווג הזה, ואז היא נבחנת רשות בפני עצמה. כלומר ששפע החוכמה שבאה, נשאר בי רשותה, ואינה נמשכת ממעלה למטה. כי אם הוא לא בא אליו בזיווג הסתרה, אחרי יכולה להתאפס בה. כי זהו תיקון קרב אמצעי שעושות תפארת ויסוד. דאבת רשו בפני עצמה. ועל המתקן הזה מחכה המלכות ואומרת, מי יתנני? מי יתנני במדבר מלון אורחים? כי היא רוצה להיות כרשות בפני עצמה. כי אז שמורה שלא ימשכו ממנה שפע החוכמה ממעלה למטה, כי הם הקובעים אותה לקו חוב, מפרידים אותה מן החתן שלה, שהוא קו אמצעי. וזה שכתוב, ובכל שעת הדבר נש, מצלה, בכל שעה שהאדם, האיש, מתפלל, קודש ברוך הוא הקדים ונטר לה. הקדוש ברוך הוא מקדים ושומר עליה. כי על ידי התפילה, האדם יחד המלכות עם הקדוש ברוך הוא, שהוא קו אמצעי. שהוא מקדים, הקו האמצעי ושומר אותה, מפני החיצונים והרשעים, שהם לא ימשכו ממנה ממעלה למטה. וכל זה על ידי התפילה. וזה החשיבות של תפילת ערבית. דהיינו שימור התאווה, שימור צד האישה שבאדם. ורזה דמילה, והאיש משתאה לה. מה זה משתאה? שהקדוש ברוך הוא, שנקרא איש, מצפה להזדווג עמה. והיא הוא תרם קילה לדבר, ורבקה יוצאת, שזה מרמז שבתרם קילה מתפלל תפילתו נעשה הזיווג, שהוא סוד והנה רבקה יוצאת. אשר רבקה הוא אותיות הברק, שהוא כמו ויצא כברק חיצו. שכך מתואר גמר הזיווג. ויצא כברק חיצו. עכשיו ברק עומד על הזיווג, על היסוד, היורק החץ. אז כל מה שכתוב גם על רבקה, וגם מה שכתוב, ויפגע במקום על יעקב, כל הוא סוד התפילה. וכל התפילה הזאת, כל המפגש עם צד האישה, הוא בא כדי לשמר אותה, ולתת לה את ההערה דרך קו אמצעי, כדי שלא תזדקק להערה דרך קו שמאל. עוד רשמם גדמם. עוד רשמם גימל, והיא תמירון דה וקימוה רבנן,
לעשרה קדמה שכינתה והטיה, לאחד עד עד דייטייב לעשרה דהי יוד קדמה קי לאחד, והי ובב עד דייטייב לה הטיה לגבי קי תנינה ורזה דמילה דבאתר לית תמן יוד קי לה הטיה תמן קי ומן דבאי לאחדה עטבן צריך בתחינה ובתחנוני ובגין דה והתחנן אל השם בעדני לשכינת בתחנונים ולקוד שבריחו ברחמי עד אחה. ואם תאמרו הרי העמידו רבנן שלעשרה מקדמת השכינה ובא ולאחד אינה באה, אז איך האיש לבד עומד ומתפלל? אלא אחר שישב. ואיך אמרתי? שבכל שעת הדברנה שמץ ליקוד שבריחו אקדים, אקדים. אז שואל איך אמרתי שבכל שעה שהאדם, שהאיש מתפלל, הקדוש ברוך הוא מקדים, דיינו אפילו לאדם אחד. זאת אומרת, לא ברור לו, הוא שואל שאלה, כאילו מאתגר את עצמו בשאלה. אמרנו שהקדוש ברוך הוא מקדים לאדם אם הוא בא להתפלל. היית צריך לומר, הוא מקדים לעשרה אנשים, רק למניין. למה לאדם אחד? הוא משיב. הפירוש הוא כך, שלעשרה שהוא סוד יוד קדמה ה', כלומר, אם יש יוד כ', שם המוכין לחומה ובינה, כי היוד כוללת גם ה', אז באה השכינה שהוא סוד ה'. לאחד שהוא וו, כלומר, אם הוו הוא אחד בלי יוד קי, עד שיושב ומקבל למוכין די יוד קי, אינה באה אליו. ה' שנייה דווה. בסוד הדבר, ה' שנייה הכוונה המלכות, ה' תחתונה. זאת הדבר שבמקום שאין יוד קי, שלמדנו שזה יראה ואהבה, חיבור בין חוכמה לבינה, אינה ה' שהיא המלכות, באה שמה להתחבר עם הוו. ומי שרוצה לייחד האותיות יוד קי וו קי, צריך להתחנן בתחינה ובתחנונים. שוב, זה כתוב, והתחנן אל השם. כך אמר משה רבנו, והתחנן גימטריה תפילה. וגומר, עד נאלוקים אתה החלוטה. כי בעד שעושות השכינה היא בתחתונים ולקדוש ברוך הוא בתחתונים, ולקדוש ברוך הוא מבקשים רחמים. עד כאן דרוש תפילת ערבית. פירוש. תחנונים הם מרבים חן אצל השכינה שתהיה ראויה לזיווג. ורחמים הוא סוד המוחין, זה קרב אמצעי. תפארת. הכלול מבין תקרבים הימין ושמאל שם יודקי. כדי לייחד האותיות ההוויה, יודקי ואבקי, צריכים להמשיך רחמים שהוא סוד המוחין, זה יודקי, אל הזיר אנפין, דיינו אל הקדוש ברוך הוא, ותחנונים המרבים חן השכינה בעינם. ואז נעשה איחוד גם בין ואבקי. דיינו כנל שאין השכינה באה, אלא אם יש בזיר אנפין, מוחין זה יודקי. אז מה הייתה השאלה ומה התשובה? השאלה הייתה, האם השכינה באה כשיש יחיד או רק כשיש עשרה? אז הוא אומר, לא מדובר על מספר של אנשים, מדובר על המוחין, על איזה סוג של מוחין. גם אם מתפלל יחיד, אבל יש לו מוחין של יודקי, אז באה השכינה. אבל אם אין מוחין של יודקי,
אז לא בא השכינה. אבל אם נתייחס גם למקומות אחרים שאומר, אז אומר שתפילת יחיד היא תפילת תועבה, תועבה. ואז צריך שאדם יבוא ויתפלל במניין, מדוע? כי יש כוח ליחד שלא בודקים כל פרט ופרט, אלא בודקים רק את כל הכלל. ולכלל יש כוח, ובכלל יש את הזיווג הזה מלמעלה, אבל לא בפרט. אם יש פרט כזה שיש לו זיווג כזה מלמעלה, אז יכול להתפלל לבד. אבל זה התנאי, שיהיה כזה זיווג מלמעלה. התנאי הוא לא שיהיו עשרה, רק כשיש עשרה, יש זיווג כזה, הערה מהזיווג הזה, ולכן היא שומרת על כל אחד מהפרטים. אז כמו שראינו שרבי שמעון היה מתפלל לבד, ודאי שלא נאמר שלא ידע מה הוא עושה, אלא אצלו כן היה יודקי. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. באיזה תנאי צריך החתן להתייחד עם הכלה? וכיצד זה קשור לתפילה? מתי הוא זמן הזיווג הראוי ומדוע? מה הקשר בין מקום תפילה וקלה, וכיצד הם מפורשים בכתוב ויפגע במקום וילן שם? שאלה הבאה, על מה אומרת המלכות, מי יתנני במדבר מלון אורחים? שאלה הבאה, מה תפקיד תפילת ערבית? עד כאן היום, תודה רבה.